נולדתי בירוחם. זה כבר טוב. אני יודע. הבנות יכולות להסתכל, טוב בסדר. ככה, אני פשוט כל היום ניגנתי. ניגנתי, ניגנתי, ניגנתי. בסיפור קטן שאני אספר שקשור להופעה אחר כך. הייתי ילד ב-13, וניגנתי כל היום. שירים של כולם. אמרתי אולי מישהו, תקשיב לי, קצת. נשמע אולי את סימפון בבית ספר. ואז מזל טוב, ופשוט הגיעו איזו ועדה לירוחם, בתל אביב, בדקו אותי, שמעו אותי, אמרו, וואו, אנחנו נקשר לך, אני אקח אותה לבית ספר בתל אביב, וזה, אני עד היום מחכה להם, הם לא התקשרו, אולי, לא התחלתי. בקיצור, הסגנון מגיע לצבא, אמרו לי, מה אתה יודע לעשות? אמרתי נגן, אמרו לי, לא, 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 זה לא בשבילך, אתה הולך לימ"ח. אתם יודעים מה זה ימ"ח? יחידת מחסני חירום. חוץ מטנקים, ג'יפים, אוכל, וזה אין שם כלום. הוא אמר, נעשה עם הדבר הזה. מה אתה יודע לעשות? אמרתי, נגן. טוב, לך לשקם. אני עובד בשקם, כן? אין לי מושג להחזיר עודף. אמרו, אחרי שבוע, איפה אותו? שם אותי במרכזייה. אז המפקד אמר, אני לא מקבל שיחות שבוע. קרה משהו? יש מלחמה? אמרו, לא, שזה מרכזון חדש. מה עושים שם לעשות? תשמור. שומרים, שומרים. הייתי למות שמתלבט, מסריח, לא נראה טוב. אבל כל היום שומר, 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 וכשלא היה לי מה לעשות, אני גם שומר. והיה לי חבר, שהיה זמר, בגלונות ברוסיה, אני לא אשכח שהיה מגדיל כתבים עם מקל על הראש. היה לי ספר, וכל פעם שהייתי טועה, נותן לי מכה בראש. ככה למדתי דברים. ואז בדרכנו לש"ג, תמיד היינו רואים את החובש, את המזכירה הפרטית, המפקד, והרס"ר רשמי מלווים. שירים כאלו, בכיף. וכל פעם אמרו להם, הוא גיטריסט, אז זה היה את התנועה הזאת. חבר'ה, לשירים מלבד אפילו. אחרי חודש אמרו, אוקיי, מה הוא יודע לנגן? אז הוא אמר, הוא יודע לנגן את הסולו של השיר, את השיר שאתם שרים עכשיו. אז הרס"ר אמר, תקשיב, אם הוא, הדבר הזה, הארוך הזה, המלוכלך, ינגן את הסולו של השיר הזה, הוא לא שומר יותר. אני לא שמרתי יותר אחרי הסולו הזה. זה השיר שעשה עכשיו. בזכות הסולו הזה. Thank you.
They stabbed it with their steely knives, but they just can't kill them.